זה ויכוח שראוי לנהלו, אני מעביר באופן טבעי את רשות הדיבור לארווין קוטלר, ששמו הוזכר פה, שר המשפטים הקנדי לשעבר. ארווין, בבקשה. כן, יש הנציבות ה... בבקשה. תודה, ואני רוצה להתחיל לברך את הילה נויר ויואן וואטר על הדוח. כפי שהילה אמר, אני הייתה לי הזכות להיות המורה שלו באוניברסיטת מגיל, אבל מה שהוא לא היה אומר זה שמגיל נתן לו דוקטורט כבוד לפני חודש. זה, אני רוצה להגיד, זה כבוד גדול בשביל מורה לראות את הסטודנט מקבל דוקטורט כבוד מאוניברסיטת מגיל. כל הכבוד. תודה. אילה. הדוח, כפי שאילו עצמו אמר, מתמקד באנטישמיות הקלאסית. אני רוצה להתייחס בקצרה לאנטישמיות החדשה, שמתאפיינת באום במה שאני קורא הבנת האנטישמיות תחת חסות האום, והבנת האנטישמיות תחת ערכים של האום. יש לזה משמעות מכיוון מדינה כמו קנדה, שמאוד לוקחת את האום בחשיבות, וגם כן מתחשבת באום כהמאפיינת את הערכים האוניברסליים, אז הלבנת האנטישמיות תחת ערכים אוניברסליים, יש לזה משמעות מיוחדת. אני אתן רק כמה דוגמאות בקצרה. ראשית כל, הלל אמר על 20 החלטות שמקבלת עשרת האום כל שנה נגד 4 ליתר העולם. אבל כאחד שהיה חבר של נציגות הקנדית באום, מה שמאוד מסוכן פה, לא רק החלטות, אלא תהליך קבלת החלטות, והתהליך עובר 3 חודשים, שכל אלה הנמצאים בכל אחד מהנציגויות, שהם אקדמיים, או עיתונאים, או סטודנטים, או דיפלומטים, כולם איכשהו מפנים את התהליך של הדה-לגיטימציה. דוגמה שנייה, וזו דוגמה שלא יודעים כל כך הרבה על זה, זה שה-State Parties לג'ניבה קונבנצ'ן, המשפט הבינלאומי ההומניטרי, התכנסו רק 3 פעמים ב-50 שנה האחרונות לגנות מדינה על הפרת של המשפט הבינלאומי ההומניטרי והפלילי. כל 3 פעמים היה גינוי של מדינת ישראל. זה לא להאמין. ב-50 שנה הם גינו רק ישראל. לא את סודאן, לא את איראן, לא את סוריה. וזה מדובר תחת חסות של המשפט הבינלאומי ההומניטרי הפלילי. והדוגמה האחרונה זה איפה שהילה לובד כל הזמן, שמדובר והוזכר פה על הוועדת לזכויות האדם של האום. ואני רק רוצה לסיים ולהגיד שמה שחשוב פה זה לא הדה-לגיטימיזציה של ישראל. מה שחשוב פה, כדי לעשות את הקייס, זה להתמקד בדה-לגיטימיזציה של האום, והדה-לגיטימיזציה של ערכים אוניברסליים, והדה-לגיטימיזציה של המשפט הבינלאומי והכל. ככה אני חושב נוכל להגיע לפחות לכל אלה שאומרים שאכפת להם מערכים אוניברסליים, שאכפת להם מהאום, אכפת להם מהמשפט הבינלאומי המוניטרי ופלילי והכל, אז צריכים להתמקד בדה-לגיטימיזציה של כל אלה. תודה.